משם. זאת אני, עדי קול. להיכנס בבקשה. מי מפריע את שלוותי? ביי, היא נכנסה פה. להיכנס, להיכנס בבקשה. יאיר, למה יש פה ניילון? שזה לא ידיג אותך. בואי. החום פג, נלך על המרפסת. עדי, אנחנו אנשים שעובדים על עצמם. תני לי חיבוק. זה לא יקרה שוב, נכון? אנו יודעים לבנות שפה אחרת, ללמוד מטעויות. קחי יין אדום. אנחנו אנשים שעובדים על עצמם. את רוצה דייט ספרייט? אוי, יאיר, אני כל כך מצטערת. אני שר האוצר יאיר לפיד.